לכולם, מה שלומכם? אוהב אתכם מאוד. לי קוראים עדיאל רוזה. אני רוצה להגיד לכם כמה דברים מכל הלב שלי. רציתי לדבר איתכם היום על משהו שכל המדינה וכל אחד צריך. מה זה הדבר הזה? זה משהו מאוד חשוב. זה אחדות. כן, המילה הזאת שאנחנו שומעים הרבה פעמים, אבל לפעמים שוכחים מה המשמעות האמיתית שלה. אחדות בשבילי זו לא רק מילה, זה הרגע שבו אתה מרגיש, זה הרגע שבו את מרגישה. זה לא משנה מי, זה לא משנה איפה אתה, זה לא משנה מה אתה עובר, זה לא משנה מה את עוברת. זה שתמיד יש מישהו לידך, יש מישהו שמרים אותך, יש מישהו לידך, יש מישהו שמרים אותך, ויש מישהו שאומר לך, את לא לבד. זה המילה אחדות. אנחנו חיים בעולם שהרבה פעמים מושך אותנו לכעס, לשפוט את השני, להשוות את השני. על מה אנחנו כועסים? על מה אנחנו מנסים להשוות את השנייה, להשוות את השני? והרי צריך אחדות. בלי אחדות אי אפשר. אבל כשעוצרים רגע ומסתכלים בעיניים של אדם אחר, מבינים שהוא בן אדם בדיוק כמוני, שהיא בדיוק כמוני, עם פחדים, עם חלומות, עם כאבים, עם תקווה. אחדות מתחילה מהרגעים הקטנים, ממילה טובה, מחיוך, מלהחזיק את הדלת למישהו, למישהי, מלהרים טלפון לחבר, מלהרים טלפון לחברה, שלא דיברתי איתו הרבה זמן, או שלא דיברתי איתה הרבה זמן, מלהציע עזרה, בלי לצפות לקבל משהו בחזרה. אנחנו לא צריכים לבקש משהו בחזרה על זה שהצענו עזרה. המילה אחדות זה שאנחנו מבינים שכולנו חלק מאותה משפחה גדולה. זה אחדות. כולנו משפחה. לא משנה אם אתה דתי או חילוני, או גבוה או נמוך, או גבר או אישה, או צעיר או מבוגר. לא משנה גם אם את דתייה, או אם את חילוניה, או אם את גבוהה, או אם את נמוכה, או אם את גבר, או אם את אישה, או אם את צעירה, או אם את מבוגרת. כולנו פה באותה סירה. ואם אחד נופל, או אם אחת נופלת, כולנו מרגישים. למה? כי יש אחדות. וצריך שיהיה אחדות, שעם זה מנצחים. והכי קל לשפוט.
הכי קל להתרחק, הכי קל להגיד לא אכפת לי, אבל גדול, אחדות אמיתית צריכה להיות מהלב שלך, צריכה להיות מהלב שלך. כן אכפת כשאתה עוצר רגע ושואל את עצמך, איך אני יכול להיות אור למישהו היום? כן אכפת לך אם את עוצרת לרגע ושואלת את עצמך, איך אני יכולה להיות אור למישהו היום, למישהי היום? איך אני יכול לעזור לחבר שלי? איך אני יכול לעזור לאדם שצריך עזרה? איך אני יכול לעזור לאחד שנמצא בצרה? איך אני יכולה לעזור למישהי? איך אני יכולה לעזור לאישה שצריכה עזרה? איך אני יכולה לעזור לאישה שנמצאת בצרה? לפעמים מילה אחת יכולה להציל לב שלם. חיוך אחד יכול להדליק תקווה להמשך. חיבוק אחד יכול להחזיר בן אדם לעצמו. אנחנו לא מבינים כמה כוח יש לנו להשפיע על אחרים בטוב. אתם יודעים? כשאנשים מאוחדים, הם בלתי ניתנים לעצירה. שזה אומר, הם תמיד ביחד, הם תמיד עוזרים אחד לשנייה, הם תמיד עוזרים אחד לשני. תמיד יש ביניהם אחדות. איפה שיש אהבה, יש שם חיים. יש חיים עם אחדות, יש חיים עם שמחה, יש חיים של לעזור אחד לשנייה, של לעזור אחד לשני. איפה שיש כבוד הדדי, שם יש שלום. יש שם שלום אחד לשנייה, אחד לשני, כולם ביחד. איפה שיש חיבור, שם יש כוח של אחדות. אז אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב. בואו נתחיל להיות קצת יותר טובים, קצת יותר סבלניים, קצת יותר אוהבים. לאהוב את השני, לאהוב את השנייה, לא משנה מי זה. כולנו משפחה אחת גדולה, כולנו על אותה סירה, כולנו אחים לצרה. לא צריך לשנות את העולם, רק לשנות רגע אחד. מה לעשות? להגיד באמצע היום, להגיד בתחילת היום, וזה כבר משנה את הכל. מה להגיד? אני רוצה לעזור לשנייה בכל מה שצריך. אני רוצה לעזור לשני בכל מה שצריך. אני רוצה לעזור לשנייה בשעת צרה בכל מה שצריך. וככה נהיה אחדות. וככה אנחנו משפחה אחת גדולה. ואם כל אחד מאיתנו ייתן טיפה של אהבה, טיפה של הקשבה, טיפה של כבוד, טיפה של טוב לב, אז וואי, יהיה אחדות מאוד גדולה, וכולנו נהיה משפחה אחת גדולה. איזה כיף זה שכולם באחדות, שכולם אוהבים ביחד את כולם. זה כיף. זה מראה על סימן שעם ישראל ביחד,
ומדינת ישראל מנצחת בהכל. בכל המלחמות שהיה אחדות, ניצחנו. ובוא נהיה כולנו מאוחדים, בוא נהיה ביחד. והים הזה של כולנו יהיה הרבה יותר שקט. כולנו כמו ים ענק, ואנחנו רק צריכים שלא יהיו גלים. שיש גלים זה יכול לטבוע, אפשר להתאבע. אבל צריך להיות ים, אבל כמו הים שהוא רגוע. הרבה יותר נקי, הרבה יותר מאוחד. עם אחדות מנצחים. וכולנו נאהב אחד את השנייה. כולנו נאהב אחד את השני. אחים ואחיות יקרים. כולנו משפחה. נכון שאנחנו לא אחים מהשורש ולא אחיות מהשורש, אבל אנחנו משפחה. אנחנו הבנים של הבני בנים של אברהם, יצחק ויעקב, שכולנו קשורים לשורש. נכון שבמשפחה אנחנו באמת לא רשומים כאחים ואחיות, אבל אנחנו בשורש אחים ואחיות. אנחנו בשורש משפחה אחת גדולה. אז בבקשה, בואו נאהב. בואו ניתן אהבה. אהבה מהלב. אהבה אמיתית. יש אהבה ויש אהבה. צריכים אהבה אמיתית. צריכים אהבה מהלב שלך לדעת לעזור. איך לדעת לעזור בשעת צרה. אישה תעזור לאישה שצריכה עזרה בשעת צרה. גבר יעזור לגבר שצריך עזרה בשעת צרה. כולם יעזרו ביחד, לא משנה למי. אם זה גבר ואם זה אישה, כולם יעזרו ביחד. אם זה לעזור אפילו בדברים שאנחנו חושבים שהוא יכול להסתדר, שהיא יכולה להסתדר, את יכולה להסתדר. אבל לזכור שאחדות לא שואלים שאלות, באחדות עוזרים, באחדות אנחנו משפחה גדולה, שאנחנו צריכים לחשוב עם החיות שלנו האמיתיות, עם אחים שלנו האמיתיים, היו צריכים עזרה. האם היינו עוזרים? בטח שהיינו עוזרים. אז תדעו לכם שכולנו אחים ואחיות, שכולנו צריכים לעזור. אנחנו משפחה אחת גדולה. אנחנו נמצאים במלחמה. המלחמה יכולה להפסיק. ואיך יכולה להפסיק? אנחנו הגיבורים. אנחנו הגיבורות, שיכולים גם לעזור להפסיק אותה. שיהיה לנו אחדות. יש לכולנו אחדות. יש הרבה אחדות במדינת ישראל. יש הרבה אחדות בעולם. ובגלל זה אנחנו תמיד מנצחים. בואו נמשיך עם האחדות. בואו נמשיך. ותדעו לכם שאני מאוד שמח שאני רואה שיש אחדות. ואני מקווה שתמיד האחדות תמשיך. ותמיד, ולא יהיה מצב שהאחדות לא תמשיך. תודה רבה לכם שהקשבתם לי. אני מודה לכם מכל הלב. אני אוהב אתכם. אני מאחל לכם הרבה הצלחה. תודה רבה לכל החיילות הגיבורות. תודה רבה לכל החיילים הגיבורים. תודה מאוד מאוד מכל הלב. אני אוהב אתכם. אני אוהב את כולם. תודה רבה.